שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-29 במרץ 2016. אז היום הירח בקשת, אנחנו מתחילים את הבוקר עם מרובה לנפטון, זמן שבו אנחנו רגישים מהרגיל, יכולים להיות קצת מדוכדכים, יכולים להיפגע מאוד בקלות, יכולים להרגיש אפילו קצת מבולבלים. תשימו לב לזה, תנסו לקחת את זה לכיוון של התחברות לטבע, של פרויקטים אמנותיים או רוחניים ושל התכנסות פנימה וניקיון פנימי, זה זמן טוב לעשות את זה. אם אנחנו רגישים יותר למידה, תבינו שזה יעבור. הטרנזיט העיקרי של היום הוא הצמידות בין הירח לשבתאי. זה קורה בערך בשעה 3 בצהריים. יש גם צמידות לשבתאי, גם מרובה ליופיטר, גם משולש למרקורי. בעצם הירח מאיר את הטיסקוור שדיברנו עליו לפני כמה ימים. ואנחנו יכולים להרגיש כאילו אנחנו לא מקבלים מספיק תמיכה מהסביבה, אנחנו יכולים להרגיש כאילו אנחנו עושים דברים ולאו דווקא מכירים בהם בעבודה הזאת, אנחנו יכולים להרגיש קצת חסרי ביטחון, אבל המשולש למרקורי דווקא אומר לנו, חבר'ה, המוח שלכם חד כרגע, המחשבה שלכם נכונה, אם תפעלו בהיגיון ולא מתוך הרגש היום, הכל יהיה בסדר. בעצם המסר שלנו להיום הוא אל תיתנו לסוסים להיות שם בלי הרחב. הרחב, ההיגיון או המוח הגבוה שלנו, הוא זה שמנתב את הסוסים הרגשיים שלנו והאימפולסים שלנו. היום חשוב במיוחד לשלוט בהם על הדרך, וכל פעם שהם צוהלים או מרימים רגליים קדמיות ואומרים, רגע, רגע, מה קורה פה? אני נפגע, אני בולבל, אני כועס. נגיד, הכל בסדר, אנחנו ממשיכים על הדרך, היום אנחנו פועלים מתוך הרבה שיקול דעת. בלילה, בשעה 10, יש לנו משולש לאורנוס, זמן שבו המחשבה שלנו יוצאת דופן, מבריקה, מתקדמת, ויש לנו את היכולת להיות עצמנו ייחודיים, אחרים ומיוחדים ביתר קלות וביתר האדם מהסביבה. זה יכול להיות ערב מאוד מעניין, שונה וכיפי. תזכרו שוונוס בדגים מתקרבת לזנב הדרקון, זמן שבעצם קשרים ישנים יכולים לחזור אלינו אל תוך החיים, גם במובן רומנטי, גם במובנים עסקיים, גם במובנים חברים, וגם כסף, כסף על דברים שכבר עשינו והשלמנו, יכול להגיע פתאום. אז תודה רבה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר. להתראות.